טוב, בוא נראה. עוד שאלת יחס. בכיתה יש 35 תלמידים, היחס בין מספר הבנות לבנים הוא 3:2. כמה בנות בכיתה? איך אני אמור לדעת? כמה בנות בכיתה? אבל מה בעצם כתוב לי כאן? אם אני עושה טבלה של בנות מול בנים, אני יודע שעל כל היחס בין מספר הבנות לבנים הוא 3:2, זאת אומרת בנות בנים, על כל 3 בנות בכיתה יש בדיוק 2 בנים, נכון? כמה זה 3 ועוד 2? יש לי 5 ילדים, נכון? ואז יש עוד מקפץ של 3 בנות ועוד 2 בנים, שווה עוד 5, ועוד 3 בנות ועוד 2 בנים, שווה עוד 5. ואם אני מחבר את כל זה וממשיך לחבר, בסוף ייתן לי 35 ילדים. עד כאן נכון? אז מה נותר לי לעשות? לספור כמה פעמים העסק הזה רץ. 3 ועוד 3 ועוד 3 ועוד 3. כמה פעמים יש כאן? יש כאן 7 פעמים. וגם כאן 7 פעמים כמובן. נכון? אז כמה בנות יש בכיתה? 3 כפול 7. 3 כפול 7 שווה 21. זהו, מאוד פשוט, נכון? אבל מסורבל, אף אחד לא יעבוד ככה בטבלאות, כי נגיד והיה לי לא 35 תלמידים או 35 אלף תלמידים, אז מה הייתם עושים? טבלה? אי אפשר לעשות את זה, נכון? ולכן אנחנו נשתמש בשיטה אחרת. ראינו שצריך להכפיל את מספר המופעים של 3 תלמידות ושני תלמידים. אז אני יכול להגיד שתלמידות מול תלמידים, יש לי על כל 3 תלמידות שני תלמידים. נכון? עד כאן זה בסדר. ואני יודע שבסוף הסכום ביניהם יהיה שווה 35, נכון? אבל כמה כאלה יש לי כאן? אין לי מושג. אז אני כותב X פעמים. כמה כאלה יש לי כאן? אותו X פעמים. נכון? כי זה כל הזמן רץ בזוגות של 3, 2, 3, 2. אז יש לי בעצם 3X ועוד 2X שווה 35. 3X פלוס 2X שווה 35. 5X שווה 35. נחלק במקדם של X. X שווה 7. זאת אומרת, אם אני רוצה לדעת כמה תלמידות יש, אז אני פשוט מציב 3 כפול X שווה ל-3 כפול 7. שווה 21. הרבה יותר פשוט. תודה.